יאללה, גבי, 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 רבי, רצה, בי שמה, ניפק את בי זוכה, זכן אילה פקדני, וזכן המסעים, זכן השיח, ודורי עבדך, וזכן ירושלים, ירקות שחר, וזכן כנחה בישראל, לפנך, ופייט, לטבע, לחיינו, לחסד, ולרחם, ולחיים, טבע, ולשולים, ביהיים, ראש החיים, יש הזה, זוכרים, עד נעלה, אלה, בעלי טבע, אמן, ופקדנו, ובאי לברחה, אמן, ובאי לחיים, טבע, די שלא ברחם, מחוז פנינו, ואחרונים, לא ישנו, כי לך עינינו, כי מלך אנו ברחם, מה טוב? וסחזנו עינינו, משום פלצים ברחם. אמן.